אז שלום לכל תלמידי איזי ווי. אנחנו בשאלה מספר 7 בפרק המילואי הראשון של מועד 2021. דצמבר 2021. בואו נראה מה יש לנו כאן. אז קלמנוביץ' הואשם בהימנעות מגינוי פומבי של הזוועות שהתרחשו בזמנו. אוקיי? כלומר, הוא לא גינה את הזוועות. בואו נציב את התשובה הראשונה. אך סניגוריו, כלומר מי שמגן עליו, טוען כי חשש פן, אם הם רוצים להגן עליו, הוא פחד מהכרזות הפגנתיות, אני מצפה שיהיה כאן משהו שלילי, יביאו לו תפנית חיובית, מה הוא פחד שיהיה משהו חיובי? ממש לא, ולכן אני לא צריך אפילו לקרוא עד הסוף, אני פוסל את תשובה מספר אחת. בוא ניגש ישר לתשובה שלוש, כי היא מתחילה בעצם באותה המילה, אנחנו כבר בשבוע. אז הוא נמנע מלגנות, ומי שמגן עליו טוען, כי סבר שהכרזות הפגנתיות באמת יזיקו יותר משיועילו, זה המשל השלילי שחיפשנו, אוקיי? יזיקו יותר משיועילו, וכי פליטים רבים ניצלו בזכות ההתערבותו השקטה. לכן זה מתאים. מי שיגן עליו אומר שבאמת ההכרזות ההפגנתיות האלה יעשו נזק, ופליטים רבים באמת ניצלו בזכות זה שהוא לא יתערב. לכן התשובה הנכונה היא תשובה מספר 3.